אנחנו היום נמצאים כאן בצפון, עבר של הציון של הבאי ורבה, נקודה נסיעה, רפאפה כאן בצד. אנחנו נלמד היום על פרשת בחוקת, דבר מעניין שכותב אותו, ראיתי את זה באוזניים לתורה, לזלמן סורוצקין, אומר דבר מאוד יפה, אומר דבר, קודם כל אנחנו רואים שמדוע על אהרון בכו כל בית ישראל כתוב, נפטר בפרשה, כל בית ישראל בכו על אהרון, ועל משה רבנו אנחנו נראה בסוף ספר דברים, שבכו אותו כל בני ישראל 30 יום, אהרון 30 יום, ועל מרים לא בוכים. מרים הצדיקה, למה לא בוכים עליה? הרי שלושה מנהיגים עמדו לנו לעם ישראל, וזכינו למן בזכות משה רבנו. משה רבנו מן זה לחם, משה רבנו הביא לנו את התורה, והתורה נמשלה ללחם. כתוב לכו לחמו בלחמי ושתו ביין מסכתי, התורה נמשלה ללחם, ולכן משה רבנו הביא לנו את התורה, אז בזכותו ירד לנו מן. אהרון הכהן מסמל את השלום, והעננים גם מסמלים שלום, שכתוב פרוס על סוכת שלומך, גם העננים היו כמו סוכה מלמעלה, ומשם למדו גם כן עניין של חג הסוכות, וסוכה תהיה לצל יומם. אנחנו לומדים שפרוס על סוכת שלומך, אז הסוכה זה גם כן שלום, ואהרון הכהן אוהב שלום, עודף שלום, עשה שלום בעשרות אלפים או מאות אלפים של בתים, וכמה על עשרות אלפים של ילדים קראו להם אהרון שנולדו אחרי שהוא עשה שלום בין בעל ואישה, אז בזכותו ענני כבוד, אז ודאי וודאי שוודאי צריך לבכות עליו, צריך לבכות על משה רבנו שנפטר. לכן נכון שעל משה רבנו בכו בעיקר הגברים, כמו שכתוב בני ישראל, ועל אהרון בכו בעיקר גם הגברים גם הנשים, בעיקר הנשים שהעריכו את השלום שהוא עשה בבית. אז כתוב אצל אהרון בית ישראל בכו אותו 30 יום, אצל משה רבנו בני ישראל, אצל מרים אף אחד לא בכה, לא כתוב שבכו. מרים דרך אגב מובא בספרים שהוא הייתה האישה היחידה שנפטרה במדבר, אף אישה לא נפטרה 40 שנה במדבר, מרים הנביאה הייתה היחידה, כן? למה הנשים לא נפטרו? כי כל מה שהגברים נפטרו במדבר, היו שם 660 ריבו, 600 אלף גברים, ואנחנו מחלקים אותם ל-40 שנה, אז כל שנה מתו בתשעה באב 15 אלף גברים. אנחנו מבינים ש... בשנה האחרונה 15,000 לא נפטרו. בזכות מי? בזכות הפטירה של מרים. שמרים הנביאה, פטירת צדיקים, פה לומדים שפטירת צדיקים מחפרת כמו פרה אדומה. כמו פרה אדומה שמחפרת, כך גם כן פטירה של צדיקים. אנחנו לומדים שבזכות מרים, על מה היא חיפרה? יש אחת הדעות שהיא חיפרה על החטא המרגלים, ש-15,000 היו מתים כל שנה. ברגע שמרים הנביאה נפטרה, התחפר ו-15,000 לא נפטרו, אותם 15 נכנסו לארץ, שהיו צריכים להיפטר, גברים בין 20 ל-60. אז למה על מרים לא בחו? למה אף אחד לא בחה עליה? אז אומר פירוש הפרק בזלמן סורוצקין, כן? הרי זכינו בזכות מרים לבערה של מרים, אז כזאת צדיקה שבזכותה משה רבנו נולד בכלל, שאמרם אבא שלה גירש את יוכבד, האימא, ולמה אמר פרעה, קורק את הילדים, אז בוא, בשביל מה להביא ילדים לעולם? אז הוא גירש את אשתו, עמדו כל ישראל וגרשו נשותיהם, אמרו בשביל מה להביא ילדים, הורגים אותם, מה התועלת בכך? אבל אמרה להם מרים, הייתה ילדה בת 3, אמרה דבר חכם, אמרה לאבא, הגזרה שלך קשה משל פרעה, כי פרעה גזר רק על הזכר, ועכשיו אתה עם הגזרה שלך לא יוולדו לא זכרים ולא נקבות. מיד כתוב קבל את האמת ממי שאמרה, אמרם שהיה מנהיג של עם ישראל, גדול הדור, שומע לי ילדה בת 3, מקבל את העצה, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי, יחזיר את אשתו, כל עם ישראל יחזרו נשותיהם, ואז נולדו כל הדור ההוא, כל דור שהיה במדבר, שיצא ממצרים, כל הדור הזה נולד בזכות העצה של מרים. אז אישה כזאת גדולה, כזאת צדיקה, כן? ואז גם בזכותה היה לנו בעירה של מרים, זה גם מובן למה, כי יש אומרים שהמתינה למשה על היעור, אז בזכותה קיבלנו מים 40 שנה, אותה בעיר שהייתה מתגלגלת, אותו סלע שהיה מתגלגל עם עם ישראל 40 שנה במדבר. אז למה לא בכו עליה? הוא אומר דבר פשוט, בדרך כלל על אנשים שזקנים והאריכו ימים מאוד מאוד, אז ונפטרו כדרך כל הארץ, והיינו שם וראינו אותם חולים, וראינו שהם גוססים, חס וחלילה, לא עלינו לא עליכם, וכבר, האדם כבר מתחיל לאט לאט לעכל את זה, שהבן אדם הזקן הזה מת, נפרדנו ממנו, והוא האריך ימים, ואין מה יותר להאריך ימים, אחרי 120 כבר זה גמרנו, 70 ימי, נותנו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, משה רבנו חי 120, אהרון ומרים מעל 120, היו גדולים ממשה רבנו.
אז כבר אפשר להיפרד מהם, כבר גמרנו. אבל אז אין מה לבכות, לכן על מרים, זה כתוב, ותמו שם מרים, ותיקבר שם. ראו את המיטה שלה, קברו אותה, היה הספדים, היה הלוויה. אנשים קיבלו את זה, גמרנו, אין מה לבכות 30 יום. אבל משה רבנו, אבל כשבנאדם זקן, אפילו מנהיג גדול, אבל נפטר במוות שהוא שונה, מוות פתאומי כזה, מוות שהוא קצת טרגי, אז אנחנו קצת, אפשר לבכות גם על זה, אנשים בוכים גם על זה, אפילו בנאדם שהיה זקן מאוד, מעל 120 שנה. לכן משה רבנו היה אצלו, מה זה כותב רבנו זלמן סורוצקין באוזניים לתורה. משה רבנו, עליו השלום, נכון, ידעו שהוא הולך להיפטר, נפרד, אבל איך הוא נפטר? לא ראו את המוות שלו, לא ראו את הקבורה שלו, לא נודע מקום קבורתו עד היום. לכן זה גרם להם לבכות. אצל אהרון הכהן עלו, הוא להור ההר, על משה ואלעזר, ואהרון הכהן עלו להור ההר. משה רבנו, היה שם ענן שכיסה אותם, משה רבנו מפשיט את אהרון, את הבגדים שלו, ומחמת הצניעות, בענן מכסה אותו כל הזמן, מוריד בגדים, ומלביש את אלעזר, ופתאום בתוך הענן נעלם אהרון הכהן. משה רבנו ואלעזר יורדים למטה, עם ישראל שואלים איפה אהרון, איפה אהרון הכהן, אומרים להם לא, נפטר, וואי, לא, איך ככה נפטר, לא, לא נפרדנו ממנו, לא, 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 לא יצאנו, לא ביקשנו סליחה, לא מכילה, לא כלום, ממשה רבנו גם כן, כאב להם, שכל כך עשה למענם, הוציא אותם מצרים, עשה להם מופתים והכל עלה לשמיים, ועשו לו כל כך הרבה צרות, לבכות, לבקש סליחה, להצטער על מה ש... לכן הם בחו אותו, את אהרון בחו, היה מוות שונה, אבל אצל מרים, שהיה מוות רגיל, ותמות שם מרים, ותיקבר שם, שאלו אותי, אז מה, היא חטאה בגלל שהיא האישה היחידה שנפטרה? הפוך, היא הייתה אישה כל כך צדיקה, שחיפשו מי יכפר על הדור, אז היא חיפרה על הדור, לכן היא הייתה אישה היחידה שנפטרה. רצון שנלמד ממעשים של אנשים גדולים, כמו משה, אהרון, מרים, נזכה ללכת בדרכיהם, ונזכה להשפיע שפע על עם ישראל, עד ביאת משיח תתקנו במהרה בימינו, אמן.